אנחנו נתחיל היום את פרק י"ז שקראנו חלק ממנו בפעם שעברה, שעוסק בענייני הסעודה ממש. יבאר פירוש ברכת המוציא וסדר האכילה ודברי תורה שעל שולחנו. אז החלק הראשון של הפרק עוסק בביאור ברכת המוציא, והחלק השני עוסק בעניין דברי תורה על שולחנו. חייב אדם לברך קודם סעודתו המוציא לחם מן הארץ, כמו שאר דברים שאדם חייב לברך עליהם קודם שנהנה. כן, כתוב כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו מעל, או כל הנהנה מן העולם הזה, חברו לאיש משחית, לירובעם שישחית את ישראל, לאביהם שבשמיים, או גוזל, שנאמר גוזל אבי ואמו, חברו או אחו לאיש משחית. על כל פנים, הברכה הזאת היא מהווה מתיר להנות מן העולם הזה. וכן חייב לברך אחר אכילה, כדכתיב אכלת ושבעת, אלא שברכה לאחר אכילה היא דאורייתא, וברכה שלפני האכילה עם כל הברכות, ברכות המצוות וברכות הנהנים, כולם מדרבנן. אחרי שקלא וטריא מאומצת שהגמרא רוצה להוכיח שאדם צריך לברך לפני המזון על כל מה שהוא אוכל, היא מגיעה למסקנה שלומדים את זה בתורת קל וחומר, ובגמרא אמרו כי יש ללמוד ברכה שלפני אכילה, קל וחומר עם הברכה שאחר המזון, אמרו אם כשהוא רעב מברך, אם כשהוא שבע מברך, כשהוא רעב, לא כל שכן. אז זה הביסוס. עכשיו כמובן הקל וחומר הזה לא הופך את הברכה הזאת לדאורייתא, אף על פי שמפרשים על אתר הפני יהושע ועוד באחרונים דנו, מדוע הקל וחומר הזה לא הופך את זה לדאורייתא? לשיטת הרמב"ם הדבר פשוט, כי דבר נלמד בקל וחומר, כיוון שהוא, זה דבר שיוצא מן הכתוב, הוא לא מן הדברים הכתובים בתורה ממש, אז הוא דברי סופרים, כך שלשיטתם זה בוודאי, שיטתו זה בוודאי לא קשה, גם התוספות על אתר, תרצו שהקל וחומר הזה הוא רק אסמכתא בעלמא כדי לבסס את עניינה של הברכה. מכל מקום, המהר"ל קובע יחס בין ה... אכילה, הברכה על הסביעה לבין הברכה כשאדם רעב, והטענה שלו היא כזאת. אומר המהר"ל, כאילו שתי ברכות, הברכה שלפני המזון הוא על שנתן השם יתברך אליו מזון לקיים נפשו. שימו לב לביטוי לקיים נפשו, זה לא ביטוי שנפל במקרה, עקרונית היינו צריכים להגיד לקיים גופו, אומנם זה יפה מאוד שאדם אוכל, אבל מי שניזון מזה זה תזונת הגוף. אלא, כמו שאמרתי לכם גם בפעם הקודמת, ידוע מאמר הכתוב לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי אם על כל מוצא פי השם יחיה האדם, וידוע ביאור הבשט, שבאכילת הלחם עצמו יש תזונה לגוף, ובאותיות הלחם, זה כבר חסידות פרופר, יש תזונה לנפש, כן? מי שמכיר את ענייני החסידות על קיום ה... איך האותיות של הלחם, דיינו שמקיימות את המונח לחם, כמו שאומר האדמור הזקן לצורך העניין בשם הבשט על הפסוק, לעולם השם דברך ניצב בשמיים, דברך ממש, שהדיבור, הדיבור יהי רקיע בתוך המים, הוא זה שמקיים את השמיים, בדבר השם שהמים נעשו בורח פיו כל צבעם, אז הוא הדין לגבי תזונת האכילה, ואמרתי לכם בשיעור הקודם, לאוהבי החסידות שביניכם שבספר סידורו של שבת, טען בזה בדרוש ארוך שיש בו כדי לענג את הנפש בזמן שהיא יגעה מהעיונים הנפלאים שמדי פעם אדם צריך לנוח קצת ולקרוא קצת דברי חסידות, לשמח את נפשו. כל מקום הדבר הזה מבואר שם בעריכות, אבל לגופו של עניין אנחנו נראה להלן שלשיטת המהר"ל, האכילה, או אדם לא חי בדיכוטומיה, עדיין הוא שהוא... עוסק בחיי הנפש ובשלב אחר הוא עוסק בחיי הגוף, אלא אצלו יש איזושהי הרמוניה. דיינו האכילה שהיא קיום הגוף, היא חלק מקיום הוויית האדם באשר הוא, כי הגוף והנפש הם שלמות אחת, הם בריאה אחת, והאדם צריך לחיות בתודעת שלמות גוף הנפש, כמו שהוא מסביר להלן לגבי שולחן שיש עליו דברי תורה. שולחן שאין עליו דברי תורה, כאילו אוכל מזבחי מתים, מפני שאדם שהוא לא מחובר בנפשו לתורה, הוא אדם מת. אז זה שהאכילה שלו, היא אכילה של אדם מת. אנשים מתים, רובם מתים, כן? כמו שהרשעים קוראים, בחייהם קוראים מתים. האכילה הזאת היא איננה מביאה את האדם ליהודו, מה שאין כן אכילה של אדם חי, בין אם נלך על הדרך הפשוטה,
כמו שכותב הרמב"ם מלכות דעות, שהאכילה של האדם מאפשרת קיום הגוף כדי לתת לנפשו את יכולתה להוציא את העניינים שלה לפועל, שזה הכוונה הפשוטה באכילה, כמו שאומר ערך צ'רנוביץ בסידורה של שבת, או שנלך למעלה יותר עליונה, שהאכילה עצמה בזמן שאדם אוכל, זה כמו שיש קדושת הגוף באכילה, מתוך ההכרה של המזון שהוא אוכל הוא זן גם את הנפש, על דרך מה שאמרתי על פי סידורו של שבת, שזה מכוון כל כולו במילה נפשו, כאן בקצרה לקיים נפשו. ואחר שאכל, אז זה הברכה שבאה לפני, שהיא באה לקיום האדם, זאת אומרת האדם בלא האכילה הזאת חסר, וזה מה שמאפשר לו את קיומו. זאת העמדה של האדם שלפני המזון, לכן הוא מברך את השם על זה שהוא נתן לו אמצעי לקיום. ומבחינה זו גם ברכת התורה, ידוע לנו שקיומם של המצוות, או ברכת המצוות, כאשר אדם בא לקיים מצווה, הוא מברך ברכה לפניה. מפני שהמצוות שניתנו הם לטוב לנו כל הימים, לחיותינו כהיום הזה. ולכן אנחנו מודים להשם יתברך על זה שהוא נתן לו את המצווה, מפני שהיא מהווה חיות לאדם, והתקשרות וזיקוך רמח איבריו. העמדה של האדם לאחר המזון, דיינו לאחר שהוא סווה, אומר המהר"ל, ואחר שאכל, מברך כאשר השלים נפשו והוא סווה. שימו לב, הרי אמרתי לכם, המילה נפשו לא נפלה במקרה. אדם שסווה משלים את הנפש? במה הוא השלים? אבל להנ"ל מבואר, מפני שלא מדובר פה על סילוק הרעבון בלבד, סיפוק צורך הגוף, דיינו כאכילה של בהמה שהיא רעבה, שאוכלת עד שהיא שבעה, ואחרי זה היא יכולה להמשיך לתפקד בתפקוד החייתי או הבהמי שלה, אלא מדובר באכילה הזאת גם כן כהשלמת הנפש. זאת אומרת, שוב, המהר"ל רואה את האכילה הזאת מלבד הפתרון החומרי, יש לה עמדה הרבה יותר מרוממת, שהאדם השבע עומד בעמדה, שהוא יכול לברך את השם, ככתוב, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה שנתן לך. זאת אומרת, הברכה מלבד היותה על הארץ, כמו שאנחנו תכף נראה מה העניינו של הארץ פה, אבל על כל פנים זה ברכת השם, מפני שאדם מתוך נפש שבעה יכול לברך בטוב. אם כן, האכילה עצמה מאפשרת לו לעמוד בעמדת מברך. עמדת מברך זה עמדת מחובר אל השם יתברך. כן, משהו סווה יש לו לברך, וההפרש יש בין משהו מברך על מה שנתן אליו דבר להשלים חסרונו, ובין משהו מברך על השלמתו ועל סביעתו. אז קודם כל, מתהפך פה העניין, כן, אם עד עכשיו דיברנו על היותו רעב, ועל הרעב הזה שהוא קיום הנפש, כאן המהר"ל מאמת בין ברכה שבאה על דבר שמשלים חיסרון לאדם, לבין ברכה שבאה על היותו שלם והיותו שבע. עמדת השבע והשלם היא עמדה אחרת מאשר אתה מברך על הדבר. זאת אומרת, כשאני מברך על הלחם, אני מברך על הלחם באשר הלחם הזה הוא דבר שמשלים חיסרון. כמו שכשאדם מתפלל, התפילה היא השלמת חסרונו של האדם. כן, עצם לפי מה שהמהר"ל הסביר בפרקים הקודמים, האדם מעמיד את עצמו כחסר לפני השם, והתפילה עצמה היא זנה את האדם. כמו שכתוב בגמרא במסכת ברכות, הוא מביא את הדרשה הזאת על ירביון, כן אברכה בחיי ובשמחה אשא כפיי, כמו חלב ודשת תשבע נפשי, שפתי רננות יהלל פי. כן, אתם יודעים את זה, זה ספר תהילים, פרק ס"ג. אז כמו חלב ודשן תשבע נפשי, אומר דוד, התפילה מסביעה את האדם, לא מסביעה אותו באשר אחרי התפילה נעשים בקשותיו, אלא עצם חוויית התפילה שאדם נעמד כחסר לפני השם ומתפלל, והתפילה הזאת היא מעמד של דבקות כמו שתיאר בארוכה קודם לכן, זה נקרא חלב ודשן, שזה גם בקונוטציה קורבנית, אבל תשבע נפשי, דהיינו היא עמדה של סביעה. האכילה מבחינה זו היא גם כן, אחרי שאדם אוכל הוא בעמדת סביעה, ומהכרת הסביעה הזאת הוא מברך אחר כך, אבל הדבר שמסביע את האדם
הוא גם כן ראוי לברך עליו, הוא המשלים חסרונו. אם כן, העמדה של האדם ביחס לאכילה יכולה להיות כפולה. הלחם לפני האכילה, דבר משלים את חסרונו. אלא האופן שבו יתייחס האדם לאותה אכילה, תקבע את טיבה של הברכה אחרי זה. אם אדם לא היה מברך אחרי זה, אז לכל היותר, השלמת החיסרון שלו, החיסרון שלו זה הרעבון שלא מאפשר לו לתפקד כמו שצריך, כי כידוע, כאשר אדם רעב, אז מוחו מנוטרל. כן? כמו שהרמב"ם כותב, שאדם שיש לו כאב לא יבין מושכל, אז אנחנו איזה בדוק ומנוסה, שאדם כשהוא רעב, צריך כוחות עליונים כדי להסיח את דעתו מן הרעב. כן? זה אחד הבעיות הגדולות שבצום, שברוב הצומות, רוב האנשים אוכלים כל הצום. זאת אומרת, הם צמים, אבל הם אוכלים כל הצום על פי סוד הבשט, המובא בספר, וזה כדאי שתקראו את זה, אני לא אומר לכם, סתם מראה מקוימס, בספר עמוד העבודה של רב ברוך מקוסוב, יש מישהו ששמע על זה? טוב, אז בשביל זה אני מספר לכם קצת ספרות. רב ברוך מקוסוב היה מהחסידים הקדומים, לא ידעו עליו כמעט כלום, פרופסור רוזנברג כתב עליו מאמר ביחס בינו לבין האדמו"ר הזקן, אבל שם הוא גם כן, אין יותר מדי ביוגרפיה, אני מספר לכם את זה, כי יש לו בסוף הספר, זה ספר מבוא לקבלה, שזה לא הגיע שעה נראה לי של רוב לכם, אתה יכול אולי לקרוא את זה, אבל בסוף יש דרוש על המחשבה, דרוש על המחשבה בתפיסה חסידית, דרוש עמוק ויסודי, אשר תמצית, התמצית הוא במקום שמחשבתו של האדם שם, זה יסוד הבשט, ידוע. אשר על כן, בסוף הסעודה, במקום שמחשבתו של האדם שם, באופן שבו האדם מתייחס לאכילה, שם הוא, אם אכילתו הייתה בלא ברכה לפני, ואין צריך לומר בלא ברכה אחרי, אז זה רק בא להזין את הגוף. אבל אם אדם מברך אחרי מזונו על השלמתו וסביעתו, אז זה מעניק הסתכלות אחרת לחלוטין לכל מערך האכילה. זה מרומם אותה. זה לא איזשהו טקס שאתה צריך להגיד, למלא אותו ואתה זורק ברכה מפירה. ברכת המזון זה דבר ענק, דבר מפליא ביותר על הארץ הטובה שנתן לך. זה קיומו של האדם על הארץ, גם בזה וגם בבא. כמו שנראה, דיינו עולם הבא, שנקרא הארץ לעולם עומדת, זה עולם הבא. או לא, עמך צדיקים ירשו ארץ, ארץ נצר 200 מעשה עדיין להתפאר, זה כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. האכילה הזאת היא התמדת קיומו של האדם בזה ובבא. ולכן ברכת המזון שהיא השלמתו של האדם, זה לא פרזה באלמה, אלא היא משלימה אותו אל החיות המתמדת. זה שאחרי זה הוא ישיל מעליו את גופו, מפני שהגוף הזה יגמור את התפקיד שלו, אבל הקיום של האדם באשר הוא, שהאדם שבאדם ממשיך להתקיים, תמיד קיים, וחלק מהדבר אשר מביא להזנת האדם וקיומו, זה המזון. אם כן, האדם קובע מה המזון משלים, מהו החיסרון שאותו המזון משלים. הברכה שלפני מרוממת את אותו חיסרון להשלמת האדם, על כל מדרגותיו, והברכה אחרי זה מעמידה את האדם בעמדת מי שהמזון הזה מביא אותו לידי השלמתו על כל חלקיו. כן? זה, כל זה רמוז בקצרה בחילופי ביטויים של המהר"ל, והוא לא הוציא את הדברים שלו לריק, הם מדויק מאוד במה שהוא כותב, זה צריך לדעת. טוב, אז עד כאן זה קצת דרוש, עכשיו נתקדם. בינתיים הקטע הוא קטע קל, אין פה הרבה מאמץ כדי להבין אותו. ואחרי זה הוא כותב, קל וחומר מברך על הטובה שיש לו כאשר הוא שבע, כל שכן שקודם שיוכל שהשם יתברך נתן לו המזון. ואם לא נתן לו היה חסר, ולכן צריך לברך ברכת המוציא קודם אכילתו. טוב, אז עד כאן המבוא. עכשיו פה הוא נכנס לשאלת נוסח הברכה, ויש לשאול על הברכה שהוא מברך קודם אכילתו. למה מברך המוציא לחם מן הארץ? ולא אשר ברא הלחם. כמו שמברך שאר ברכות, בורא פרי העץ, כך היה לו לברך אשר ברא הלחם. עכשיו, כמו שאמרתי לכם בשיעור הקודם, המהר"ל ידע שלחם שאנחנו אוכלים הוא לא ברור בתורש כזה. אף על פי כן, הוא שואל את השאלה. מאחר שכן, המונח לחם, כפי שאנחנו מכירים אותו, הוא
לפי הנחת המהר"ל, כפי שאנחנו נראה תכף, מונח מושאל מתפיסה קצת יותר מקיפה של המונח לחם. לחם בעיקרון כתוב כך, את קורבני לחמי לאישי ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדו. מה פירוש לחמי? על פניו זה השאלה מהלחם שהאדם אוכל, אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא לא אוכל לחם, כן? לחם פנים לפני תמיד, הקדוש ברוך הוא לא אוכל את הדברים האלה, כן? הרי האוכל בשר אבירים ודם עתידים בשתי, כמו שכתוב בתהילים. אשר על כן, המונח לחם שם מורה על עניין של חיבור, כמו שמסביר הנציב בפירושו על אתר, וזה עניין לחם, כמו מלחים, כמו שאנחנו משתמשים במונח הזה היום, גם כן בהקשרים אלו ואחרים. כך הלחם, המוציא לחם, זה הדבר אשר נותן חיבור אל האדם, דהיינו מה שמחבר אותו אל חיותו, כדי שיוכל לפעול את פעולתו. ולכן זה שמה שאנחנו לוקחים את הדגן, לשים אותו ומכינים ממנו את מה שאנחנו קוראים לחם, הוא קרוי לחם מפני שהוא נותן חיות אל האדם, דיינו מחבר את נפשו וגופו כדי שיוכלו לתפקד. כן, הלחם הזה, הקדוש ברוך הוא ברא אותו, דיינו את נקודת החיסרו או ההשלמה, הדבר, המשלים חסרונו של האדם שנותן חיבור, גוף נפש כדי שיוכל לפעול, זה בוודאי מבריאתו של מקום. ולכן השאלה במקומה עומדת. למה לא ברא? ממשיך המהר"ל, שאלה שנייה. ועוד, למה אמר מן הארץ ולא מן האדמה, כמו שאר ברכות, שמברך בורא פרי האדמה? עכשיו, על פניו שאלה קלה, אבל אמר על בונה עליה יסודות נפלאים. אז אנחנו נניח את ההסבר של זה, כי הוא יסביר את זה בהמשך. הלאה, ועוד קשה, שאמר מוציא לחם מן הארץ, והרי לא יצא לחם מן הארץ, כי לא היה לחם, כי אם על ידי האדם שאפאו, זאת אומרת, אחרי מה שהסברנו שלחם הוא לא בהכרח לחם, אבל אם אנחנו מדברים על הלחם המסוים הזה שהוא מברך, שערי חכמים חילקו לנו, כן? על הכל מברך, על פירות האילן מברך בורא פרי העץ, חוץ מן העץ שמברך על הבורא פרי הגפן, על פירות האדמה, פירות הארץ מברך בורא פרי האדמה, שימו לב, פירות הארץ מברך בורא פרי האדמה, חוץ מן הלחם שהוא אומר, המוציא לחם מן הארץ, כך אומרת המשנה, אשר על כן הוא מדבר על הלחם המסוים שהאדם עפה, לא על מושג כולל של לחם. אם אנחנו מדברים על הלחם הפרטי הזה, הרי מה ברא בו? או מה הבריאה שיצאה מן הארץ, יצאה מן התנור? כן, אלה השאלות שמעלה המהר"ל. ובמדרש, אמר רבי יצחק בתורה בנביאים וכתובים, מצינו דה פתא מזונה דליבה, או בלשון הגמרא, סעדה ליבה, לחם סועד את הלב. בתורה ואקחה פת לחם וסעדו ליבכם. בנביאים סעד ליבך פת לחם. מי אמר אל מי? החותן לחתן. כן? אתם לא יודעים. פילג יש לה בגבעה. החותן אמר לחתן. הזקן אמר לה. סעד ליבך פת לחם. ובכתובים כתוב לחם לבב אנוש יסעד. ובאור זה, זאת אומרת, מה יש לבאר פה? מה מיוחד בלחם שהוא סועד את האדם? יש אנשים שלא אוכלים לחם היום, כמו אוכלים קלקר כזה, עוד כל מיני אוכלים בריאים כאלה, כי יש בעיות, אלו, יש אנשים שיש להם בעיות גלוטן, ועוד אילו בעיות שהתפתחו בדור האחרון, מסיבות אילו ואחרות, ותמיד היו, אבל היו הרבה פחות מה שיש להם, אבל אנחנו רואים, אנשים אוכלים, סביעים, הם משמינים, והכל טוב, נוגעים בלחם. איך? אז מה יש בלחם? אז אומר המהר"ל, ביאור זה, כי הלחם הוא חיותו של אדם. אמרתי לכם, לא על הלחם לבדו יחיה אדם. אז מה מדויק? שהלחם הוא חיותו של אדם. הלחם הוא חיותו של אדם, לכן שם לחם שייך על דבר שהוא נותן חיות לבריות. אמרתי לכם שהלחם הוא יסודו של דבר חיבור. לכך אמר הכתוב, גם כן נותן לחם לכל בשר. ראיתם עופות, דגים, כלבים אוכלים לחם? מה שאלה את זה? כן, נותן לחם לכל בשר. אז לפי זה יוצא שהמונח לחם הוא לא במסוים המאפה היוצא מחמשת מיני דגן, אלא לחם הוא כל מה שמחיה כל בשר, דיינו כל הבריאות. ולשון לכל בשר משמע בהמה, והרי אין בהמה והעוף, אוכלים לחם הנאפה,
אלא כי פירוש לחם דבר הסועד את הלב. וכל דבר שהוא פרנסה של בעלי חיים נקרא לחם. נו, אז אם זה כך, אז במה ראתה הגמרא, אז נחזור לממד רבי יצחק, מה מייחד את אותו לחם? שאנחנו מברכים עליו המוציא לחם מן הארץ, שעליו הגמרא אמרה, התורה ונביאים וכתובים כתוב שפץ עד הדליבה. מה מיוחד בלחם הזה? אומר המהר"ל, רק מפני כי הלחם הנאפה הוא סועד יותר, כי לב האדם צריך סעד יותר. חשבתי שקריסו של האדם צריך סעד יותר. מה העניין הלב פה? כתוב, הרי כתוב, לחם לבב אנוש יסעד. במה הלחם סועד את הלב? אולי גורם שם בעיות אחרות בלב, כן? ולא ניכנס לזה, אבל מה מיוחד? למה ייחסו את הלחם ללב? הלב, שם, ייפול על האיבר המחיה את הגוף, או ייפול על המחשבה. פה ודאי הוא הולך על האיבר המחיה, כן? לא על ההיבטים של הרגש ועל ההיבטים המחשבתיים, אלא על הגורם המחיה. הלחם נותן חיות אל הלב, אתם מבינים מה זה? אנחנו היינו, לא יכול להיותר רואים את הלחם במדרגתו הנמוכה, אומר לא, הלחם זה הפת לחם שאנחנו אוכלים, הוא מחיה את האדם באשר הוא אדם. הוא לא שייך לבעלי חיים. שם לחם הכולל, זה כל דבר שמביא חיות אל בעל החיים באשר הוא. אם זה פרה, אז היא אוכלת קרשינים, חמור שאוכל סעורים, אריות שאוכלים בשר, ודגים שאוכלים דגים, וכן הלאה, על זה הדרך. אבל לגבי האדם, מה שנותן חיות אל ליבו של האדם, ואנחנו לא מדברים רק על החיות הפשוטה, זה לחם. מה יש בלחם הזה? אדם יכול לזון מדברים אחרים, יכול לאכול בשר, יכול לאכול כל מיני דברים, אבל דווקא יש בלחם איזשהו עניין. רק מפני כי הלחם הנאפה הוא סועד יותר, כי לב האדם צריך סעד יותר, לכן הם מברכים המוציא לחם, רק הלחם הנאפה שהוא מיוחד אל האדם, שהוא סועד לב האדם. מכל מקום, אף קודם שנאפה הוא סעד עד הליבה, רק שאינו כל כך סועד הלב כמו הלחם הנאפה. וכאשר נעשה לחם על ידי האפייה, אז הוא סועד הלב לגמרי. אז אני שואל את עצמך, מה הולך פה? זה נכון שלחם שנאפה הוא סועד, אבל גם מצה נקראת לחם. הרי אנחנו מברכים על המצה, זאת אומרת, תלוי, אשכנזים כל השנה, אבל ספרדים על כל פנים, עד מוצאי פסח או עד י' ביער, תלוי את מי אתה שואל, מברכים המוציא לחם מן הארץ, מה סועד במצה בדיוק? כן, זה גם מצה. טוב, הם היו רעב, שם הערבים על כזית, גם סועד, מה הוא מדבר? תאר לך המציאות, בא לספר מה קורה עם האדם, שהאדם שהכי שהוא אוכל לחם הוא שבע, הכי טעיתי. אז חייב להיות שמונח בדברים הללו עניין יותר עמוק מאוד, כשהוא משתמש במונחים, סועד, הוא אומר כאן, הלחם קודם שהוא נאפה, הוא סעד הדיבר רק אינו כל כך סועד הלב כמו הלחם הנאפה, כאשר הוא נעשה לחם על ידי אפייה, אז הוא סועד הלב לגמרי, הוא בוודאי לא מדבר על רמות שונות של סביעה, הוא מדבר כנראה על עניין קצת יותר עמוק, הוא סותם בשלב זה. את משמעותם של דברים נוכל לגזור רק בהמשך, כי לפי שעה הוא רק קבע שזה כוונתו של רבי יצחק במדרש, להביא אל התודעה שהיחס של האדם אל הלחם הוא איננו מקרי, אלא שיש בלחם עניין שהוא סועד את הלב, סועד את הלב, דיין הוא נותן לו חיות גדולה. כמו שיש ביין ויש בלחם איזושהי סגולה שאיננה קיימת בשאר המזונות. זאת אומרת, אם אתה לוקח תפוח אדמה ומבשל אותו, זה מפני שאם אתה היית אוכל אותו כמו שהוא, היית סובל. כן, אז הבישול שלו מרקח אותו, אתה לוקח אוף ומשפר אותו וכיוצא בזה, משתמש בכל מיני תבלינים, אתה אחרי ככלות הכל אוכל בשר. כמו בעל החיים, רק הוא לא צריך את כל השכלולים האלה כמו שאתה צריך. אבל לחם יש בו המצאה מיוחדת, כן? מי שאי פעם חשב, נראה לי שהתחלתי לרמוז לכם את זה בשיעור הקודם, על המצאת הלחם זה אחד הדברים הפלאיים ביותר. בזה ניכר האדם שבאדם. חוכמת האדם היא בהמצאת הלחם. החיטה לא הייתה מטורבטת, כידוע, כן, זה הרי אחד הגילויים של אהרונסון, אתם יודעים מי היה, כן?
תני לי, תקראו, תדעו. אז הוא גילה, כן, הוא, נכון, את החיטה. מה הוא גילה? הוא גילה את החיטה לפני החיטה, כי החיטה לא מתורבטת, כן? זה מה שהוא גילה. אבל כל פנים, התרבות, לקחת את זה, להבין שיש פה תהליך של החמצה, שאתה יכול ליצור דבר מחודש, זה פלא. אנחנו לוקחים את זה כדבר מובן מאליו, אבל תראו את זה, אתם חוזרים לתקופת הקרו-מגנון, לפני שהאדם היה אדם. ולכל התהליך של התפתחות האדם, המעבר בין אכילת הסבים לבין אכילת לחם, זה קפיצה שהיא מייחדת את האדם באשר הוא. זה קפיצה רבתי, שמשם ואילך האדם נבדל מן הבהמה לא רק בזה שהוא יכול ליצור כלים, כי אנחנו היום יודעים שיש קופים שיוצרים כלים ברמות אילו ואחרות, כן? לא ברמת האדם, אבל ברמת גם לא יוצרים תמונות, כמו שהאדם הנעת הדלי, ואנשים האלה מצאו אצלם תמונות. אבל האדם, משעה שהאל התברך פנה אליו, וזה רק אחרי הרבה התפתחויות של העולם, כן, בלי להיכנס לשאלות של אבולוציה וכל הדברים האלה, אבל רק כאשר שכלו של האדם היה במדרגה שאפשר שהאל יתברך יפנה אל האדם, אז הפנייה הזאת היא זו שהופכת אותו להיות אדם. כאשר הקדוש ברוך הוא נופח בו נשמת חיים, אז הוא יוצא ממעלת דמות אדם והופך להיות אדם. ואז האל יתברך מדבר איתו. ניתן בו שכל, הוא נבדל מבעלי החיים, והביטוי בזעת הפך תאכל לחם עד שובך אל האדמה אשר באת משם, זה הביטוי לנבדלותו של האדם מבעלי החיים. לכן לא מדובר פה רק על התפריט שיש לך באוכל. מדובר פה לעניין מהותי ביותר. והתפיסה שהאדם מבין שאכילת הלחם שלו היא שייכת למעלתו כאדם, אז היא גם כן, אדם מבין שתיקון מזונו ואכילת המזון המסוים הזה, יש בו מעלה שעליה הוא מברך את השם באשר הוא אדם. זה שייך כבר לתיקון הלב. והרי ידוע לשון הגמורה שתינוק משעה שאומר אבי אמי, אז אם הוא אוכל לחם, אומר אבי אמי, יש בו דעת, ואז צריך להרחיק מצואתו. זאת אומרת, מה שאומר זה שככל שאדם מרומם יותר, החלקים הפחות מרוממים באדם, הפרש של האדם, הוא יותר דוחה, הוא יותר עניין שזוקק הרחקה. הרי לא מרחיקים מצואת בעלי חיים כמו שמרחיקים מצואת אדם בשיטת הירושלמי, צואת חמור בדרך או צואת תרנגולים אדומה, אבל צואת האדם שונה משאר העניינים הללו, כמו שמאכלו שונה משאר מאכלו. והרי ידוע על מלכת שבא, מה היא ראתה? בואו תשמעו מה היא ראתה. הוא הביא שם איזה שף כנראה, אבל היא, הרי מלכת שבא הייתה מלכה מצרית, שלפי טענות אלו ואחרות, גילו את האובליסקים שלה לפני שישק, כי המלכה שלפני שישק, הייתה כנראה בעלת יכולות אינטלקטואליות גבוהות, מאוד ככה על כל פנים, ויליקובסקי בספר שלו, לא זוכר איך קוראים לו, לא חשוב, אז הוא מתאר את זה מה שגילו אצלה, והיא הגיעה לשלמה ועמדה בשוק. כי שלמה המלך הקדים את זמנו בקרוב לאלף שנה. כן, זה הטרגדיה של הגאון. לא מצחיק. אנחנו לא יכולים להבין את זה, כן? אנחנו לא סובלים מהבעיות האלה. אבל זה טרגדיה של חוכמה, כן? אדם שיש לו חוכמה יתרה, הפכה להיות לרועץ, החוכמה שלו דפקה אותו. אבל כל פנים, נראה מה היא אמרה כשהיא ראתה את ממה התפעלה. אז כתוב בספר מלכים בפרק ט, ותרם מלכת שבא את כל חוכמת שלמה והבית אשר בנה. דבר ראשון, ארכיטקט יוצא מגדר הרגיל, אתה את הבית שלו, בית מיוחד במינות, יכול ללכת לאיבוד טיק טק, צריך מדריך, בית אדיר, כן? 13 שנה לקח לבנות אותו. ומאכל שולחנו, זה מה שהיא ראתה. ומושב עבדיו ומעמד משרתיו, ומלבושיהם, ומשקב, דהיינו, אלה שמשקים לו את היין. כי הרי אלה, כל המשרתים הללו, הם אלה צריכים להגיש לו את האוכל על השולחן. אם הוא לא מיוחד, איך הוא יכול להגיש לי את האוכל? הרי צריך לתת כבוד לשולחן של המלך, שהמלך אוכל, את המאכל שהמלך אוכל. המשקים והעבדים מביאים את המזון אל השולחן, צריכים לדעת לכבד את המזון. כי מזה ניזון שלמה.
מה קרה? למה אין לו גוף כמו לכל אחד אחר? אבל הוא ידע את ערך המזון ואת ערך המשקה. הוא הבין את הדברים האלה. שימו לב, זה מה שהיא תפסה. מה, הוא הבין את זה כמה שפים, עשו לו כל מיני עניינים, מזה את מתפעלת, למה אין לך כאלה? מצרים אליה הטבחים. זאת אומרת, לא כמו המטבח הספרדי או הצרפתי, אבל טוב, אז לא היה. הם היו בטופ של הקדמה, הגיע אל שלמה, ראתה דברים אחרים, מה ראית? זה הרי אחרי ככלות הכל, האוכל הזה יוצא מאותו מקום, אז מה, הוא ייצב את זה בצורה אחרת? לא. אלא האופן שבו מתייחסים למזון, איזה מעמד עליך מקבל כאשר אתה מתייחס אליו. אבל לא, זה בלבד טוב נגמור, כיוון שכבר אמרתי לכם על זה משהו, וזה לא הייתה כוונתי. ועולתו אשר יעלה בית השם, ולא היה לה עוד רוח. גשר עולה מהבית שלו לבית המקדש, מה יש בזה? פה היא ראתה את החיבור בין עבודת השם, לבין המעמד של המלך. איך המלך בטל אל עבודת המקדש. זה היא לא ראתה בשום מקום, כי המלך רואה מיד את עצמו כאל, או שהייתה הפרד ומשול. אשר למלך למלך, ואשר לקיסר לקיסר. כן, זאת אומרת, זה מקדים את זמנה של מלכת שבא. אבל לא משנה, אלה שתי האפשרויות שהיו בין עבודת, בין המלכות וביטולה של המלכות אל השם. טוב, אז עכשיו נחזור לענייננו, אחרי שרוממנו את עניין הלחם, כדי לתת לדברים פה פנים מסבירות, עדיין הוא צריכים לתירוץ לעניין. ממשיך המהר"ל ואומר, כן, לכן אין מברכים המוציא לחם רק על הלחם הנאפש, ומיוחד אל האדם שהוא סועד לב האדם. מכל מקום, אף קודם שנאפה הוא סעד הדליבה, רק שאינו כל כך סועד הלב כמו הלחם הנאפה, וכאשר נעשה הלחם על ידי אפייה, אז הוא סועד הלב לגמרי. וכי בשביל שהאדם הוא חורש וזורע ומשקע אדמה וממרח, לא יברך על הפרי שהשם יתברך בירך אותו? זה אינו, רק עיקר הדבר מתייחס אל השם יתברך, ואדם הוא עושה הכנה לבד. אבל מכל מקום, השם יתברך חוצי מן הארץ דבר שהוא סועד הלב. ולכן יש לו לברך המוציא לחם מן הארץ. זאת אומרת, זה ברור שהוא היה צריך לברך על זה. וזה שהוא עושה כל מיני טרחות כדי להפיק את הלחם הזה, זה יפה מאוד, אבל אחרי ככלות הכל אומר המהר"ל, הוא עושה את ההכנה. אבל עיקר הפקת הלחם מן הארץ נעשה על ידי השם. זאת אומרת, לא שהשם יורד ומוציא את הלחם מן הארץ, אלא האפשרות שהאדם יפיק דבר שיתאים להלך רוחו ולתכונתו, שהוא יסעד אותו ובזה ירגיש האדם חיבור המחבר את שני חלקיו, זה מעשה השם. כן, יש לברך המוציא לחם מן הארץ, וההפרש עכשיו פה הוא מעמיק את הדבר הרבה יותר. שזה הוא שאל את השאלה, מה ההבדל בין אדמה לארץ? אומר המהר"ל, עכשיו לכאורה הדברים יראו קלים. אני רוצה מתוך נקודת ההנחה שקראתם את הטקסט, כי פעם שעברה כבר קראתי אותו לפניכם, כן, אז כך שגם אם לא קראתם, שמעתם. אבל ראוי לקרוא, אני חוזר על זה ואין לי כוח לחזור על זה עוד פעם, אתם מבינים את זה לבד. למה אני אומר את זה? כי לכאורה כשתקראו, אני אקרא את זה בלי הסברה, אז בסדר, הוא אמר, זה שאל, זה שאלה, שאם תוימר או לא אם תוימר, אז יש לו אמר, הוא גם לא יש לו אמר. למה הארץ ולא אדמה? מנפקים מיני. אז אמר, זה תירוץ, אם לא התרגשת מהקושייה, אז גם מהתירוץ לא תתרגשת, אני לא מצפה שהתירוץ ירעיש את העולמות. אבל יש פה דברים מאוד עמוקים. והמהר"ל לא בכדי אומר את מה שהוא אומר, והוא עכשיו מתרץ את השאלה למה ארץ ולא אדמה. אז כמו שאמרתי, לא נפלתם מהקושייה הזאת, אז גם מהתירוץ לא טיפלו. עד שנעיין במשמעות התירוץ. וההפרש יש בין אדמה ובין ארץ, כי אדמה נקרא אף אחר שנתלש קצת מן הארץ. כתוב אדמה על ראשו, אז מה מוכח מזה? ארץ על ראשו, פירושו של דבר שאיפה הוא? בקבר, כן, אבל אדמה על ראשו, לא, על מי נאמר אדמה על ראשו? וואי וואי, זה גמרא מפורשת, אלה פסוק, טוב. אז טוב, האמת היא, לא, גמרא, זה גמרא בחולין, קופלן בטל לגבי שילוח הקן, אם יש קן על ראשו של אדם. זה. אדמה על ראשו כתוב על אותו נער המלכי שהגיע לדוד. טוב, מכל מקום, אז אנחנו רואים שהאדמה זה דבר שאפשר שיתלש. אבל ארץ, לא. So what? נו, הרי אתה אומר בורא פרי האדמה, נכון? הוא לא גדל על... זאת אומרת, הוא יכול, יש אנשים שגידלו ארוגות, כן? אבל מצעים מנותקים, אבל מה יש בזה? איך זה, למה התירוץ הזה הוא
נפלאות, עד שהשאלה טובה והתירוץ עוד יותר טוב. מה יש פה? אז הוא מביא דוגמה, כי אדמה נקרא אפר אחר שנתלש חצי מן הארץ, כמו אפר שנקרא אפר הארץ אחר שנתלש, אבל ארץ לא נקרא רק כל הארץ ביחד, אשר כלל הארץ יש לה קיום, ומפני כך הארץ מתייחסת אל הלחם, כי הלחם סועד עליו, שימו לב לאן הוא חוזר. אחרי שהוא הגיע לעניין הזה של הארץ, והחילוק בין הארץ לאדמה, הארץ יש לה קיום. ועכשיו הוא חוזר אל סיעוד, זה שזה בא מן הארץ, זה סועד את הלב. איך התקשרת לזה? כי הלחם סועד את הלב ונותן קיום לאדם, אז הוא מחובר אל הארץ. ואין דבר שיש לו קיום כמו הארץ שנאמר, והארץ לעולם עומדת. מה הוא רוצה? עכשיו, הארץ לעולם עומדת. הפסוק הזה, המהר"ל מביא אותו בכמה מקומות, שזה נוגע להתמדת החיות של האדם בין בחייו ובין אחרי שהוא משיל את גופו מעליו. דיינו, אחר מותו, כמו שכתוב, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. ארץ זה העולם הבא. כן, טוב, זה מה שאני צריך להפסיק. זה העולם הבא. הקיום של האדם, המוציא לחם מן הארץ, הארץ הזאת, היא לא מדבר על האדמה שמגדלת את הלחם. הוא מדבר על הארץ שהיא מקור הקיום והחיות של האדם בזה ובבא. הארץ לעולם עומדת, הארץ מורמזת למידת המלכות, היא הארץ התחתונה, או בין הארץ התחתונה, בין הארץ העליונה. והיא מקור הקיום של האדם, והשמיים הוא מה שמעליו, היא מכוחו האדם צומח וגדל. הארץ מזינה את האדם ונותנת לו קיום בזה ובבא, זה הארץ לעולם עומדת, בין בעולם הזה, בין בעולם הבא. אם כן, הלחם שיוצא מן הארץ, פה, והזיקה אלו אל האדם, מפני שהיא סועדת את ליבו, סועדת את ליבו, נותנת לאדם קיום. אם הארץ נותנת לו קיום, בזה ובבא, גם הלחם נותן לו קיום, דיינו מחבר אותו אל הווייתו המתמדת, לעולם עומדת האדם, לעולם עומד מכוח אכילת לחמו. לכן, הזיקה היא אל הארץ דווקא. מה עם פרי האדמה? התשובה היא פשוטה, כי אני צריך לחלק אותו מהעץ, אז לכן הוא אומר פרי האדמה. אבל הפרי אין לו את, העוצמה של הלחם, הרי הוא בריאה טבעית, אין בו את הדבר המיוחד שסועד שמסביר בפסקאות הבאות. טוב, עד כאן.